זאת הקופסה, זה נקרא CG Machine מחברת Grid Planes. זאת הקופסה בעצם, ככה היא נראית. היא לא עולה יקר, אני אשאיר לכם קישור תחת הווידאו, מי שרוצה מוכן להזמין. זה לא עולה זול, כי זה גם שוקל לא מעט, אבל תאמינו לי, מי שמתעסק בזה, לדעתי זה דבר שווה במיוחד. אפשר גם לעשות פה לכנף תחתית, אבל לא לטיסנים גדולים, זה טיסנים שהם בינוניים, קטנים בינוניים. אז מי שמעוניין, בבקשה, בכיף. אני, כמו שאתם רואים, כבר המטופל תלוי פה, והמכשיר הזה לא אמור לשקר. נבדוק את זה בזמן אמת. תודה רבה. אז ככה חברים, כמו שאתם רואים פה, המטוס עומד על מכשיר מיוחד לבדיקת איזון של הטיסן. במידה והתחת יותר כבד או הקדימה יותר כבד, והזמנתי את המכשיר הזה באינטרנט כי לא מצאתי אותו בארץ. זה מכשיר פשוט לאיזונים, זאת אומרת לא צריך להחזיק את המטוס עם האצבעות, שמים את זה על המכשיר הזה, שמים מרחק, שמים הכל, כמה למשל בטיסן הזה ספציפי, מרכז הכובד שלו, מה שקוראים לזה CG, הוא נמצא ב... 2.5 עד 3 אינץ'. אז אני כרגע בחרתי ב-2.5 אינץ' עד 3 אינץ'. זאת אומרת, לא משנה בין 2.5 עד 3 איפה אתם שמים, אפשר להגיע לאיזון. אם אני מוריד פה את המשקולות, שכרגע יש לו משקולות פה, אז תראו מה קורה. האף יורד למטה, בהרבה. אם אני מוריד לו את המשקולות, אז האף שלו יורד למטה ובהרבה. אמנם זה טריינר, אמנם זה לא משהו מיוחד, אבל עדיין צריך, והוא כבר טס ככה בלי שעשינו פה שינויים, ובגלל שזה טריינר, אתם יודעים, אז פחות משפיע האיזון, אבל למרות, אבל צריך להתרגל לעשות את זה כמו שצריך. עכשיו הבאתי פה כמה משקולות, אני סתם שם אותם פה ותראו מה קורה. אוקיי, זה כבר משפר את המצב. אני סתם שם בצד הזה גם עוד משקולת, עוד משקולת, יופי. בעצם אני מוריד את אלה, שם פה עוד משקולת כזאת, עכשיו הוא כמעט, עכשיו הוא במצב מושלם. זאת אומרת, אחרי ששמתי לו מלא משקולות, הוא במצב מושלם. זה מכשיר מצוין, מכשיר ש... זה המכשיר, פה יש לו את הסרגל, שמים משחק, יש לו פה בועה, לבדוק את השיפוע. כשאתם עושים איזונים חשוב מאוד לבדוק שזה, תראו את הבועה הזאת. ועכשיו תסתכלו, הטיסן כמעט במצב מושלם, טיפה האף יורד, אבל עדיף שהאף ירד עוד קצת,
מאשר שהתחת יהיה כבד. הבנתם? כמו שאתם רואים, גם הססנה החשמלית פה, וגם אותה אנחנו מנסים לאזן. שמתי המרכז כובד שלה בין 6 ל-7 סנטימטר, אז אני שמתי לה 6 סנטימטר לפי מה שכתוב בספר. פה המרחק הזה והמרחק הזה הוא בסדר, כמו שאתם רואים הוא מגיע בדיוק, זה כאילו המקביל שלו.